4.
لاخر بناخر. ايه صوت ده مالته؟ لا الفيديو كانت وحشة، قلنا تدخل بكفر بعد ما يا اخي خلاص. זה מה ששאלתי מלכתחילה.
טוב, שלום לכולם. קודם כל תודה רבה למשפחת אשכנזי שעמלו פה קשות שהשידור יעלה. היו פה כמה תקלות, ותודה רבה לכל אלה שהמתינו בסבלנות. אז סליחה על ההמתנה ותודה על ההמתנה. טוב. אני רוצה להתחיל. אני רוצה להתחיל ברשותכם בדבר שהוא שייך אומנם לפרשה, אבל אני רואה אותו כעקרוני בכלל, ועוד יותר בימים האלה של המלחמה בעזה. משה רבנו פונה לקדוש ברוך הוא באמירה, והן לא יאמינו לי. מה אני אעשה אם כשאני אבוא לעם ישראל הם לא יאמינו לי? והקדוש ברוך הוא, ברמת הפשט, נענה לשאלה של משה, ומציע לפתרון פשוט. הוא מעניק למשה שלוש אותות, שהאותות האלה לכאורה אמורים לשכנע את עם ישראל באמיתות השליחות של משה רבנו. עכשיו, תחשבו רגע שאתם יכולי כל, כן, ממש כמו הקדוש ברוך הוא, כמו בצורה דומה, ואתם יכולים לעשות כל דבר, ואתם עכשיו צריכים לבחור שלוש אותות שבהם אתם משכנעים מישהו שבאמת השליח שלכם הוא שליח אמיתי. אז אם זה סתם אותות בשביל להרשים נורא, התורה לא צריכה לפרט מה האותות. מספיק שהתורה תגיד, ויעש אותות ויאמין במשה. זה מספיק. אבל ברגע שהתורה בוחרת לרדת ולפרט בדיוק מה האותות ומה קרה, סימן שיש איזושהי אמירה לכל אות. אז בואו ננסה רגע להבין, לראות מה האותות ולהבין מה. האות הראשון, משה רבנו זורק מטה והוא הופך להיות נחש. אני עדיין לא מבין מה המשמעות של זה, אני רק יודע שזה כנראה מאוד משמעותי. איך אני יודע? כי זה גם האות הראשון שמשה יעשה בפני פרעה על מנת לשכנע אותו. אז כנראה שיש פה גם איזה מסר, אנחנו לא ניכנס כרגע למה המסר, אבל יש פה איזה מסר שנשלח. טוב, אז זה הגיוני. האות השני, משה מכניס את היד לחיקו ומוציא אותה מצורעת. לא כל כך ברור מה המסר באות הזה. והאות השלישי זה שמשה שואב מים מהיאור, שופך אותם לארץ והופכים להיות לדם. פה זה כבר יותר ברור, זה כן, מעין פרומו. זו המכה הראשונה שהולכת להיות, ומי שיוקה זה קודם כל אלוהי מצרים ימות, הוא יהפוך לדם. הדבר השני שיקרה זה שהמצרים יענשו כי לא יהיה להם מים לשתות, אז הנה כבר אנחנו מקבלים פחות או יותר מה הולך להיות. אז האות השלישי הוא ממש ממש ברור, האות הראשון יש לנו איזושהי אינדיקציה שיש לו הבנה, אבל האות השני הוא לא כל כך ברור. אבל צריך גם להסתכל מה קורה מעבר לזה. באות הראשון, כשהמטה הופך לנחש, התגובה של משה היא וינוס משה מפנים. כנראה מדובר פה באיזשהו נחש, זה לא איזה שלשול גינה, זה נחש מלחיץ, ברמה כזאת שמשה בורח מפנים. זה קצת תמוה, למה הקדוש ברוך הוא בוחר באות שיגרום למשה פחד ולחץ. חוץ מזה, שהאות הבא הוא גם בסגנון הזה, כן? משה רבנו, ידו הופכת להיות מצורעת, זה לא נעים, זה לא ספק. למה הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא אותות כאלה? חז"ל, בגלל השאלות הללו, מאירים הערה, והם אומרים שבעצם האותות כשלעצמם, הם לא היו הדבר שיגרום לעם להאמין במשה. עם שחי במצרים, ורואה חרטומים, עושים כל מיני אותות, זה לא מה שירשים אותו. אבל יש מסר פנימי לאותות. משה רבנו נשלח להגיד לעם ישראל, תקשיבו. אני אמרתי עליכם והם לא יאמינו לי. והקדוש ברוך הוא מאוד כעס עליי. מה אתה מספר לשון הרע על עם ישראל? ואנחנו יודעים שהסמל של הלשון הרע זה הנחש, והעונש של לשון הרע זה הצרעת. ולכן אני נענשתי, אומר משה לעם ישראל. המטה שלי הפך להיות נחש, הוא איים עליי. והיד שלי הפכה להיות מצורעת, כי הקדוש ברוך הוא כועס על מי שפוגע בכבודם של בנם. זה האות שעם ישראל צריכים. זה שהקדוש ברוך הוא מקנה להם, זה שהקדוש ברוך הוא דואג לכבודם, זו האמירה שמשה הוא באמת שליח השם. זו הראיה, לא עצם האות, אלא המסר שטמון בתוך האותות, שהקדוש ברוך הוא לא מוכן לקבל אמירות שליליות על עם ישראל. וזה גם מסר מאוד מאוד חשוב למשה רבנו. הקדוש ברוך אומר למשה, תקשיב, אתה רוצה לגאול את עם ישראל, אז תדע לך שיש לזה תנאי. והתנאי הוא שאתה צריך להאמין בהם.
אתה צריך לראות אותם בעין חיובית, אתה צריך ללמד עליהם דברים חיוביים. אם אתה מדבר עליהם דברים שליליים, אני לא מוכן לזה. משה רבנו הפנים את המסר הזה, ו-40 שנה הוא סנגורם הגדול של ישראל והלוחם בזכותם. אבל בסוף 40 שנה, לפני הכניסה לארץ, בימי מריבה, משה רבנו התבטא בצורה פוגענית על עם ישראל, שמעו נא המורים. האמת היא, מורים זה מורדים, ועם ש-40 שנה מקבל מים ומן וענני כבוד, ובסוף אומרים, והוא, זה מינימום לקרוא להם מורים, אבל אצל הקדוש ברוך הוא, בדרישות ממשה רבנו, זה דבר שהוא לא מקובל, ולכן משה אומרים לו, תקשיב, אתה כבר לא תיכנס לארץ ישראל. אתה לא יכול להמשיך להנהיג את העם, כי אם במדבר היו קשיים מאוד גדולים עם העם, בארץ ישראל היו קשיים הרבה הרבה יותר גדולים. והקשיים האלה מצריכים עומק של אמון בעם ישראל. ואם אתה מתבטא כלפי מורים, אז אתה לא מתאים להיכנס פנימה. הרעיון הזה, שהקדוש ברוך הוא דורש מהגואלים, ממי שרוצה להציל את עם ישראל, לראות בטוב עם ישראל ולדבר בשבחם, אז הוא מופיע אצלנו בפרשה בתורה, הוא מופיע בהמון מקומות, אני אתן עוד שני אזכורים, בתורה, בנביאים ובכתובים. בנביאים, דיברנו על זה בהקשר אחר, שגדעון באלף חול המועד פסח, מוצא את עצמו חובט גיטים בגת. חז"ל מיד מעירים שחיטים חובטים בגורן ולא בגת, גת זה מקום ייצור של יין, וחיטים לא חובטים בניסן, חיטים חובטים באזור סיוון. אבל מכיוון שמדיין היו מעלים את הצאן שלהם וגונבים את כל מה שיש לעם ישראל, אז נאלץ גדעון להחביא את מה שיש לו ולחבוט את זה בגת בלי שאף אחד ימצא את זה. טוב. אמנם גדעון עובד ומגיע אליו מלאך השם, ומתחיל ביניהם דו שיח, שגדעון לא יודע שזה מלאך, והוא אומר לו, תגיד, השם ממך גיבור אחד, זה הפתיחה, ואז אומר גדעון למלאך, למה אתה אומר שהשם איתי? אתמול אבא שלי סיפר לי בליל הסדר את כל הניסים הנפלאות שקדוש ברוך הוא עשה לעם ישראל, ואני רואה שעכשיו זה לא קורה, עכשיו אין ניסים לעם ישראל. אז איך אפשר לדבר על השם איתנו כשהשם לא איתנו? היה נפלאותיו. ואם תאמר שהם היו זכאים ואנחנו לא, מה פתאום? הנה בקריאת ים סוף כתוב, הללו עובדי עבודה זרה, והללו עובדי עבודה זרה, מידת הדין מקטרגת שאין הבדל בין עם ישראל לגויים. ולמה הקדוש ברוך הוא בכל זאת גואל אותם? כי הוא רוצה, כי הוא אוהב אותם, מעבר לכל דין וחשבון. אז אנחנו לא יותר גרועים, למה הוא לא גואל אותנו? עונה לו המלאך, לך בכוחך זה, והושעת את ישראל. בכוח הסנגוריה שאתה אומר, אתה לא יוצא למסע התעוררות של תשובה. אתה לא אומר, בוא נחזיר את עם ישראל לתשובה, אתה אומר, מגיע להם. אם זו ההסתכלות שלך, ואתה מאמין בה, והיא מופנמת אצלך, אז אתה תוכל לגאול את עם ישראל. המקור השלישי בכתובים זה בספר דניאל. דניאל מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא בתפילה מאוד מאוד ארוכה בפרק ט', ושם הוא אומר, ואתה, אדוני אלוהינו, שרוצית את עמך מארץ מצרים ביד חזקה, ואתה אסליחה שם כיום הזה, חטאנו רשענו. הוא מתוודה שהוא חטא, אבל הוא העם. אבל למה הוא מקדים את התואר המורכב הזה, ואתה, השם אלוקינו, שרוצית את עמך מארץ מצרים ביד חזקה? מה מגביל לומר, ואתה השם אלוקינו? חז"ל אומרים שדניאל אמר, אתה גאלת את עם ישראל, איך? ביד חזקה. כלומר, בלי נימוקים, בלי צדק, בלי זכויות, אלא פשוט ככוח, הוצאת ועשית כי אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. למרות שלא הגיע להם, גאלת אותם. אז גם אנחנו, בסדר, חטאנו, רשענו, אבל למה שלא תגאל אותם? כי הרי הקדוש ברוך הוא מוכן לגאול את בניו גם כשהם לא ראויים. זאת אומרת, הוא אוהב אותם. זה התבנית שחוזרת כל הזמן בתורה, בנביאים, בכתובים, בלימוד הסנגוריה על עם ישראל. וכשרוצים למצוא דרך להגיע יותר מהר אל הגאולה ולהצלה, צריך לדעת שצריך מאוד מאוד להיזהר מרעשי רקע שמושכים אותנו אל אמירת דברים שליליים על עם ישראל, אלא להתמקד בטוב. ולדבר טוב על עם ישראל. אני רוצה כרגע לעסוק בגמרא, במסכת בבא קמא, אני מיד אחזור לזוגיות שלנו, אבל בגמרא ובבא קמא, בדף נ', שמספר את סיפור
על נחוניה חופר שיחים. הוא היה אדם פלאי. הוא חפר בורות ענק, שזה עלה לו כנראה הון תועפות. והוא עשה את זה בשביל שיהיה מים לעולי הרגלים. כל עם ישראל עולה לרגל לירושלים. עכשיו, אם הוא מוכר כל בקבוק מים ברווח של חצי שקל, הוא כנראה היה נהיה מיליארדר. אבל היהודי הזה, מה שהטריד אותו זה לגרום לכמה שיותר יהודים לעלות להר הבית, לעלות לבית המקדש. והוא ידע שאם יהודים יהיו צמאים, עלול מישהו שנה הבאה לא לבוא. אז הוא נתן את המים חינם עם כסף, בלי שום רווח, העיקר שיהודים יעלו. וחז"ל מספרים שהבת שלו יום אחד עמדה בפתח בור והציצה פנימה, ונפלה בפנים. עכשיו, זה בור, אם תדמיינו, זה כמו בור פעמון, שהוא סגור, הקירות סוגרים עליו, רק למעלה יש חור קטן, משלשלים דרכו דלי, הילדה הזאת נפלה פנימה למים, הקירות הם חלקים, אין במה להיאחז, אין מדרגות לעלייה או לירידה, איך היא תצא משם? אז רצו לרבי חנינא בן נוסע. אמר להם רבי חנינא בן נוסע, השעה הראשונה, אל תדאגו, היא בסדר. שעה שנייה, שלום, היא בסדר. בשעה השלישית, אמרו לו, הוא אמר להם, היא עלתה, יצאה. רצו וראו באמת שהיא יצאה. ושאלו אותה איך יצאה. אז היא אומרת, נזדמן לי זקן אחד עם עיל, רש"י אומר שזה היה אברהם אבינו, מילו של יצחק, והוא הוציא אותי. טוב, אז זה נס מדהים, אבל אנשים גם הבינו עוד דבר, שרבי חנינא בן נוסע הוא כנראה נביא. הוא יודע עתידות, אבל זה לא יכול להיות. הוא חי בדור התנאים, לא בדור הנביאים. אז אמרו לו, וכי נביא אתה? איזה מין דבר זה? איך ידעת שהיא יצאה? אמר להם, לא נביא אני ולא בן נביא אני, אלא אמרתי, לא יכול להיות שאותה מצווה שהצטער עליה הצדיק הזה כל כך, בה יענשו בניו. זה לא הגיוני, זה לא היה לדעת. טוב. אז זה היה לו סברה, כן? בשעה הראשונה ודאי לא מתה, וגם בשנייה, ובשלישית ילדה לא יכולה להחזיק מעמד במים 3 שעות, היא ודאי כבר תהיה באפיסת כוחות, אז כנראה שהיא יצאה. עד כאן הסיפור הזה יכל להיות מעניין ויפה, אבל הגמרא מוסיפה עוד שורה אחת. הגמרא אומרת שהבן שלו מת בצמא. למה? מלמד שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים כחוט השערה. אז עכשיו לא הבנתי כלום. כלומר, אם הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, אז מי אמר לרבי חנינא בן נוסע שהבת תינצל? יכול להיות שהיא לא תינצל, כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים. ואם למרות שהקדוש ברוך הוא מדקדק עם הצדיקים, הבת תינצל, אז למה הבן לא ניצל? השאלה הזאת שואל השיטה המקובצת, רבי בצלאל אשכנזי לפני כ-500-550 שנה, והתשובה שלו היא מרתקת. הוא אומר כך, ברגע שאדם מאמין בקדוש ברוך הוא, ברגע שאדם מאמין בעם ישראל, ברגע שאדם מאמין בזכות של נחוניה חופר שיחים, אז הוא אומר, לא יכול להיות שהקדוש ברוך הוא שהוא רחמן, הוא יעשה דבר כזה לנחוניה חופר שיחים. ברגע שרבי חנינא בן נוסע אומר את האמירה הזאת, ושם אומרים, תקשיב, אם אתה חושב כך ומאמין בזה, אנחנו מיישרים קו לפי התפיסה שלך, ואנחנו הולכים איתך. אבל כשהבן של נחוניה חופר שיחים, נמצא בצרה, אף אחד לא יודע את זה. אף אחד לא מדווח שיש מישהו במדבר בלי מים. אז רבי חנינא בן נוסע לא אומר את זה, אז הוא לא אומר את הסנגוריה הזאת, הוא לא אומר את המטה כלפי חסד הזה. הוא לא אומר, לא יכול להיות שהוא ירוץ, מכיוון שהוא לא אומר, זה קורה. וכאן השיטה המקובצת פותח לנו ממש דרך סלולה. הוא אומר, תדע, כשאתה מלמד סנגוריה, כשאתה רואה דברים במידה הטובה שלהם, אז דברים יקרו לטובה. אבל כשאתה מתעלם מזה, אז לך תדע מה יהיה. המבט הזה של עין טובה, הוא משנה את המציאות, הוא מכתיב כלפי שמיים המים. הרבה פעמים, קודם כל, אני רוצה להגיד לגבי התקופה שלנו, האמירה שכל החיילים הם אהובים אצל הקדוש ברוך הוא, כי הם מוסרים נפש למען עם ישראל, ולא משנה מה הם חושבים ומה הם עושים לפני, אבל עצם העובדה שהם מוכנים למסור נפש לעם ישראל, אלה אנשים צדיקים שראויים להינצל וחלילה לא להיפגע. עצם האמירה שלא יעלה על הדעת שרשעים ארורים שיורים טילים על כל מדינה, כל מקום במדינת ישראל, אין שום הצדקה ושום מוסריות בזה שהם יפגעו באיזשהו יהודי באיזשהו מקום, אלה אמירות שכשאדם מאמין בהם ובאמת מפנים אותם, לא משנה אם זה בני ברק או תל אביב, אם זה מאה שערים או זה חולון, זה ממש לא חשוב. הידיעה שאין שום יהודי שמגיע לו להיפגע ורחמי השם על כל יהודים גדולים, זה עצמו מביא את הכהונה, זה עצמו מציל את האנשים. אבל האמירה הזאת כמובן שייכת גם ל... כאן
כמה שאני יותר מאמין בילדים שלי, כמה שאני יותר מאמין בזוגיות שלי, בבן בת הזוג שלי, זה מייצר באמת מציאות. כשאני מאמין ביכולת שלנו להסתדר, ביכולת שלנו לשמוח, ביכולת שלנו לגדול ביחד, לצמוח ביחד, האמירה הברורה שבאה ממקום, שבאמת בא משכנוע, לא, אני יושב וחושב על זה, זה באמת אומר, שמע, אין שום סיבה שזה לא יצליח, אין שום סיבה שאני לא אעריך את מי שנמצא איתי, שאני לא אראה אותו גודל ומצליח, זה משנה מציאות, זה פועל בתוך המציאות. רק כשאנחנו אומרים את זה ועומדים על זה, זה בעזרת השם הולך ומצליח. טוב, התחלנו היום קצת מאוחר, אני רוצה בכל זאת להספיק משהו קצרצר נוסף, ועקב אתכם יותר מדי. כתוב כשפרעה אומר למיידות להרוג את הילדים, ולא שמעו אל פרעה מלך מצרים, ותחיינה את הילדים. יש פה איזה כפילות, ברור, כתוב לפני זה שהם לא עשו את זה, ואז כתוב שהם לא שומעות אליו, ותחיינה את הילדים. מה זה התוספת ותחיינה את הילדים? אבן עזרא אומר דבר מעניין, אבן עזרא אומר, הם לא רק עשו את מה שעשו קודם, אלא ביתר שאת וביתר עוז, הם עוד יותר דאגו לתינוקות. כלומר, לפעמים, שיש איזה איום או איזה משבר או איזה משהו שהוא מחליש אותי, אז לא רק שאני עומד על עמדתי, אלא אני צריך להתחזק בה עוד יותר. ולפעמים, דווקא כשיש מתח בבית, חלילה, או כשיש אי הסכמה או מריבה, זה לדעת שאז צריך עוד יותר את גילוי האהבה וגילוי החיבה. אז לא מספיק לחזור למצב הקודם, אלא צריך לצמוח לקומה עוד יותר גבוהה ועוד יותר עמוקה. כלומר, יש רגעים שבהם דווקא בגלל שהמצב הוא לא 100%, אז צריך לפעול ב-200%. דווקא בגלל שיש בינינו איזשהו מתח קטן, אז צריך להגביר את האהבה בעוד יותר. וזה אולי קשה, אבל זה הדרך להצליח. אז בעזרת השם, שאפילו בלי מריבות, נגביר את האהבה בינינו, בין איש לאשתו ובין כל עם ישראל, ונתבשר בשורות טובות, ישועות ונחמות, בעזרת השם. כל טוב, חזקו ואמצעו. Oh, no. Good night.